בסדר. בסדר, תודה רבה. אז קודם כל, בקשה של מחזור מעליי, בוודאי שאי אפשר לסרב. בובו ועוד מישהו, אני לא זוכר, התקשרו ואמרו לי, תקשיב, אתם כל הזמן מדברים על חוסר מודעות למרחב הימי, עיוורון למרחב הימי, בואו תסביר את הנושא הזה. ואז אני אמרתי, בואו ניקח ונעטוף משהו שהוא קצת יותר רחב, ונדבר בכלל על המרחב הימי בעולם, מה קורה בו ועל ישראל, ואני אשתדל לעשות את זה בחצי מהזמן, ככה שאחר כך אם תהיינה שאלות, אז בבקשה. אתם ראיתם את השקף עבר או שלא עבר? לא, לא עבר. כן. לא עבר, אז נעשה לסיים. עכשיו עבר. אנחנו עדיין... עכשיו עבר, כן. טוב, שזה יבוא. טוב, אלה פחות או יותר הנושאים, אני רוצה לדבר עליהם, גם לתת קצת צד תיאורטי בכלל על הנושא של מה זה בכלל מרחב ימי, ביטחון במרחב ימי, וכל מה שקשור לדברים האלה, למה הוא חשוב למדינת ישראל כמובן, ואיך נערכים למצבי חירום אזרחיים, שראינו שזה לא היה כפי שצריך להיות, ונראה איך זה יהיה בעתיד. עכשיו זה עבר? כן, כן. השקף השלישי עוד לא עבר. קודם כל, בשבוע האחרון, ביקשו מאיתנו הרבה מאוד להתראיין על מה קרה לצוללת הזאת, שירדה. ואחד הדברים שאני רציתי להדגיש שם ברעיונות, תמיד אמרו תסיים, אז אמרתי עוד משפט אחד, פחות או יותר אנחנו היום את החלל מכירים הרבה הרבה יותר טוב מאשר אנחנו מכירים את הים, הים העמוק במיוחד. ואם אתם רואים פה, למעשה בכל מה שמדובר על הים העמוק, יש סך הכל שלושה אנשים סך הכל עד עכשיו, שהצליחו לרדת, לים העמוק. אז אחד, יש פה את שני הצוללנים, דון וולש וג'אק פיקאר, אבל אחר כך גם כן נעשה סרט על הדברים. זאת אומרת, פחות או יותר לאזור העמוק ביותר, ירדו שלושה אנשים, בו בזמן שבחלל אנחנו רואים, הולכים, מצטרפים לחלליות וכן הלאה וכן הלאה. זה קצת תמונות לגבי מי באמת הגיעו, והמקום העמוק ביותר הוא כמובן מה שאנחנו קוראים תום צ'אלנג'ר. צ'אלנג'ר זה הייתה אונייה שעשתה את הדברים האלה בשקע מריאנה, אבל גם בים העמוק אצלנו, בים התיכון, אנחנו פחות בקיאים. וזה מביא אותנו לנושא של מודעות למרחב הימי. למעשה מי שהתחיל לדבר על זה, האמריקאים, אחרי שהיה להם את ה-11 ספטמבר, אמרו מאיפה יבוא לנו הבא בתור. והעריכו שיכול להגיע, אם זה בא במטוסים שהיו, אז עכשיו זה יכול להגיע מהים, ואז התחילו את כל מה שקשור לחופים ולים שבסביבות ארצות הברית, למפות אותו ולהגדיר את המושג של מה זה נקרא באמת מודעות למרחב הימי, או מה שאנחנו אומרים, Maritime Domain Awareness. דומיין זה, יש לנו היום חמישה דומיינים, ים, יבשה, אוויר, חלל, והחמישי זה הסייבר שהוא וירטואלי, אז זה בזה. ולכן גם כל הנושא של המערך פיקוח והשגחה עם ה-AIS וכל הדברים האלה, סך הכל מאפשר לקבל תמונה פחות או יותר טובה, ויש גם לוויינות, לוויינות שהיא לא רק שלנו, שהיא מסתובבת בים, ומדינות היום שמות דגש על זה, שהן בונות את התמונה הימית, כך שידעו מה שקורה מסביב להם, מסיבות שאחר כך אנחנו נעמוד אליהן. ומי שלא עושה את זה, למשל כמו מדינת ישראל, אז אומרים שהוא בעיוורון למרחב הימי. שאתם יכולים לראות, יש פה כמה סיבות שיכולות להיות פה לדברים האלה, או בורות וכישלון להעריך את החיוניות, או חוסר נראות וכן הלאה וכן הלאה. אנחנו אחר כך נגיע לנושא הישראלי. ואני חושב שמה שבא והמחיש לנו את זה בצורה מאוד מאוד טובה, זה היה הנושא של הזיהום חופי ישראל בזפת בחורף 21, שראינו את ההתקשויות בין השרה גמליאל לבין משרד הביטחון, כטרור ביולוגי, לא טרור ביולוגי, אבל מה זה משנה? התוצאה הייתה שהחופים זוהמו, ומדינת ישראל לא הייתה ערוכה, וכתוצאה מכך מה שעשו, הטילו על הרשויות המקומיות להיערך לדברים, אלא אתה מטפל רק בנושא של מה שנקרא באנגלית consequence management, זאת אומרת של התוצאות, אתה לא מטפל במניעה ועפקות ודברים כאלה. עוד נושא שאפשר לראות זה הרשות הפלסטינאית,
באה והכריזה על מים כלכליים שלה, והציבה את הנקודות לאום, וזה הנקודות שאתם רואים שהם גם דרסו אותנו וגם דרסו את המצרים, ואצלנו במשרד החוץ לקח 3-4 חודשים עד שבכלל יתרו את זה שמישהו בא וטען לבעלות על הדברים. כשאנחנו מדברים היום על נושא של ביטחון ימי בין זמננו, זה maritime security, כולם מתייחסים לפינה השמאלית התחתונה, ביטחון לאומי ועוצמה ימית, ובונים תרשס, סוללות, אבל זה לא נכון. ביטחון ימי בין זמננו כולל דברים נוספים שאתם יכולים לראות אותם פה. בעיקרון בארבע פינות אתם רואים גם את הביטחון האישי שהולך ותופס תאוצה, למשל שאני שואל את עצמי, מה תושבי זיכרון התחילו לעשות שם הפגנות ולא לשלוח ילדים, הם הרגישו שהביטחון האישי שלהם מסוכן. יש את הפיתוח הכלכלי והמושג של כלכלה כחולה, איך אני מצליח להסיק משאבים מהים מבלי לפגוע בו, בסביבה הימית, ואתם יכולים לראות שינוי אקלים ודייג ופיראטיות, וכל זה מתייחס לביטחון הימי. ואם מסתכלים על התושבים של זיכרון, אז פחות או יותר לוויתן לא מול חלוני, אז הם אמרו, האסדה הזאת הולכת לסכן אותנו, ולכן אנחנו מתנגדים לה, כי זה פוגע בביטחון שלנו. מפה אני ארצה לעבור בכמה דקות על מה בכלל החשיבות ההולכת וגדלה של המרחב הימי למדינות. קודם כל, 40-50% מאוכלוסיית העולם שופלת בקרבת החוף. אם אני אהיה קצת יותר גזעני, אני אגיד את האוכלוסייה האיכותית היא השופלת בקרבת החוף, וזה הולך וגדל. דבר שני, כולם מדברים על הנושא של קריטת יערות העד באמזונס, אבל לא ערים לכך שהפיתופלנקטון בים, באוקיינוס, הוא למעשה אחראי ליצור של 50-80% מהחמצן באטמוספירה. זאת אומרת, אנחנו לא יודעים לזה מה באמת הים תורם לנושא הזה, וזה אחד הדברים שאנחנו צריכים להיות ערים אליהם. אנחנו עומדים בפני מספר דברים, אחד זה שינוי האקלים שיעלו את מפלס הים, הסערות הקשות תלכנה ותהיה בתדירות יותר גדולה, אוכלוסיית כדור הארץ תגדל וצריך יהיה למצוא מקור למזון, אז פה אתם רואים את השינוי האקלים בפינה הימית התחתונה, אפשר לראות על האוקיינוסים גם התחממו, גם יעשו חומציים יותר ויעבדו את החמצן שאנחנו מדברים על נושא של הפוטוסינתזה, וכתוצאה מכך יש היום פרדיקציות מה יכול להיות פה, אבל זה לא משנה האם זה יתממש הדבר הקיצוני או לא, היום מאוד ברור בנושא הזה שיש מדינות שבהם זה רק לא עניין של כן או לא, אלא עניין של זמן, שצריך לעשות פינוי בעוד כ-50-70 שנה, צריכו לפנות כ-150-300 מיליון איש, למשל באזורים כמו בנגלדש, שפשוט יהיו מוצפים במי ים. הדבר הנוסף זה כל הנושא של הים כמקור למזון. אם אתם מסתכלים למעלה, אתם רואים שכל מה שקשור הדברים האלה והחקלאות היבשתית היא פחות או יותר מתקדמת בקצב איטי ביכולת שלה לספק את המזון, והמקור היחידי שיכול להיות למצב שבו אוכלוסיית כדור הארץ מכפילה את עצמה ותכפיל את עצמה זה הנושא הימי. אז חשיבות נוספת פה מקור למזון, ופה אתם יכולים לראות בטבלאות פה בין הים לבין היבשה מה כל אחד יכול לתת, והים כמובן יכול לנסות ולפצות על הגידול באוכלוסייה והצורך במזון לאוכלוסייה. היות והגלובליזציה מתרחשת והיא מתבטאת בסחר של סחורות ובעיקר בים, כל הנושא של מה שאנחנו קוראים בעברית נקודות משנק, אבל באנגלית זה נקרא choke points, הולך וגובר, ואתם יכולים לראות, וגם באזור שלנו, בצורי הורמוז, בבן מנדב, תעלת סואץ וכן הלאה, זה אותם אזרים שהם מאוד רגישים למעבר של כלי שייט בהם, ואו במצב של מלחמה, כמו שהיה בבוספורוס הדרדנלים שסגרו, או כתוצאה מתאונות או דברים אחרים, יכולים להשפיע על הסחר. אז פה יש את הנקודות משנק העיקריות, אבל אם תשימו לב, גם באבל מנדב וגם התעלת סואץ, שהם בסביבה שלנו, יש להם את חלק מהסיכונים העיקריים, וכולנו זוכרים את האבר גיוון, שנתקעה בתעלת סואץ, היה בתור זאת תקלה הייתה, אבל בקלות אפשר להפוך את זה לאירוע שהוא אירוע ביטחוני.
כל מרכז הכובד הכלכלי נע לדרום מזרח אסיה, והוא בגלל זה ששם יש את הכלכלות המתעוררות פה בדברים האלה. והסחר הימי, אם יש שיבושים בהספקה, אז זה משפיע מאוד. אנחנו ראינו מה היה פה בנושא של הקורונה, אבל גם ראינו מה קרה בנושא של רוסיה ואוקראינה, שהן ספקיות של הדגן והמייז וכל הדברים האלה. ברגע ונחסמו מצרי הבוספורוס, מדינות כמו מצרים שצריכים קמח לפיתה שלהם או דברים אחרים, נכנסו לצרה. וברגע ופתחו אותם, אז אתם יכולים לראות מה מבחינת התוצרים שעוברים דרכם הביאו לזה. ואם בכלל נסתכל על העולם, על השרשרת האספקה, בנושא של מזון וכימיקלים וכל הדברים האלה, אנחנו רואים שיש פה תנודות, אבל באופן כללי יש פה גידול בדברים האלה, וגם זה גידול בסחר, שאתם יכולים לראות את זה בכל האזורים, אם כי במזרח אסיה קצת התמתן הדבר הזה, אבל באופן כללי זה הולך וגדל. ואם בצי הסוחר אנחנו מסתכלים, אז אתם רואים בשלושה תרחישים אפשריים, אבל כמות האוניות הולכת וגדלה, כי זה אמור לספק את הצרכים שיש בכל מה שקשור בגלובליזציה, ואתם יכולים לראות את זה לפי אזורים, אבל זה הולך וגדל ללא ספק. נושא הפיראטיות ושוד מזוין שסיפרו, אתם יכולים לראות בשקף הזה, משקיעים בזה המון, מצליחים קצת יותר באזורים של קרן אפריקה, קצת פחות באזורים של מערב אפריקה עצמה, ואתם יכולים לראות את המפות שמסרטטות את האזורים שהם בהיי ריסק וכל זה, אז דווקא באזורים האלה יש מדינות משקיעות בזה הרבה מאוד כסף בתקופות רב לאומיים וחברות ספנות, כך שמבחינת העלות לחברות הספנות זה לא ירד. עוד נושא שצריך לדבר עליו זה הנושא של הים התיכון, הגירה ופליטים. 2015, שזו הייתה שנת השיא במעבר מסוריה לאירופה, סך הכל עברו מיליון פליטים, גם חלק גדול מהם בים, וכפי שאתם יודעים, הרבה מאוד עוברים והם מתים ונעדרים. הצי האיטלקי שדבר עכשיו הרבה תקציב גדול מאוד, הוא בגלל זה שאיטליה רוצה לנסות למנוע את הגעה של הפליטים ליבשת אירופה, ובכלל הם עובדים עכשיו בלוב ומנסים למנוע את היציאה שלהם מהמקומות עצמם. אז יש פה את הפליטים, שזה גם כן תופעה. עוד נושא שאנחנו צריכים להיות ערים אליהם, כולנו מוקסמים בנושא של התקשורת שהיא עוברת בלוויינים וכל זה, אבל זה לא המצב הנכון. רוב התקשורת היא עוברת בכבלים תת-ממיים, עכשיו גם כן גוגל עושה את הכבל התת-ממי שעובר דרך ישראל להודו, שעושה בשם רמן, וזה אחת הדאגות שישנם למדינות. הנורד סטרים 1 ו-2 שהייתה פגיעה בצנרת של גז, המחישה עד כמה הנושא של התקשורת היא די מפתה למדינות שיפעלו בנושא. סייבר זה עוד נושא שהיום נכנס, אם כי ארגוני ספנות שהם אמרנים מטבעם לא כל כך שמו לב, לא שמים לב לדברים האלה ולא תמיד משלמים, אבל תסתכלו על הכופר הממוצע ששולם על ידי בעלי אוניות, איזה סכומים מדובר פה. ואחד הדברים שאני תמיד מספר למישהו שהוא לא מכיר את מה שאנחנו למדנו פעם, הכל היינו עושים באמצעים ידניים, סקסטן, 214, 249, הקצין היה אחראי על טבלת ההתנה, היום הכל נעשה במחשבים, ואתה יכול למעשה היום בסייבר דרך המקם שאתה משנה בו גרסה של ניווט, לחדור ולהגיע עד למכונה ולכל מיני דברים נוספים, שלא לדבר על התלות של הנמלים במערכות האלה, וכשהרוסים הפעילו כל מיני סוגים של חסימות באזור סוריה, הרגישו את הדברים האלה בנמל חיפה. אז זה נתתי באמת יחסית בקיצור, את הנושא של באמת מה ההתפתחויות בתחום הגלובלי בים, שאפשר להגיד המילה גלובליזציה, שהיא הפכה את הים למצב שבו כל שרשרת האספקה מאוד תלויה בים. לגבי מדינת ישראל, אז הדברים העיקריים, 99% מנפח, לא הערך, זה בדרך הים, מפני שאנחנו, אין לנו אפשרות לסחר יבשתי. יש עלייה עם המזרח הרחוק, נוספו לנו מים כלכליים, גז גילינו, תקשורת בינלאומית, מי שתייה,
היום מדברים על הקו שהולך לעבור ממתקני התפלה בצפון ולמלא את הכינרת, ולא הפוך. 50% מהאוכלוסייה גרים בסמיכות לים, וזה למעשה המרחב האינטגרלי שלנו. אז אפשר לראות פה את המאפיינים, אבל מה שצריך לזכור זה, למעשה, עם הכרזת המים הכלכליים, קיבלנו שטח שבגודלו הוא יותר גדול ממדינת ישראל לפני מלחמת ששת הימים, ויש בו הרבה מאוד צרכים שמתמלאים פה, וכולו סך הכל עם רצועה של 195 קילומטר חוף, שישנו לא מייקל דאר, אלא יש אליק אדלר, שהוא חולם כל הזמן על לעשות שביל הים מראש הנקרה ועד אשקלון, שיתחיל, הוא יעבור דרך רפאל וייצר, ויצר בפישון, וייצר בנמל חיפה, וייצר בעתלית. החוף מעט מאוד מה-195 קילומטר יש לאזרחים. מדינת ישראל, כידוע לכם, היא לא חתמה על אמנת הים, שהיא אמורה, זה נקרא UNCLOS, United Nations Convention Law of the Sea, שהיא מסדירה את הכללים בתוך אותם מים כלכליים. זאת אומרת, ההרחבה, כולכם יודעים מה זה מים כלכליים, ההרחבה של היכולת של המדינה להפיק משאבים מהים. לא חתמה, אני לא בטוח שזה הסיבות עדיין מצדיקות את זה, אבל אפשר למלא את זה בחקיקה ממשלתית. ואם תשימו לב, יש פה הצעת חוק שהיא מ-16 לנובמבר 2017 יושבת על שולחן הכנסת וטרם אושרה. זאת אומרת, לא שאנחנו לא חתומים על האמנה הבינלאומית, גם אנחנו, אין לנו חקיקה פנימית שמסדירה את הדברים האלה. אז זה אותו חוק, וכמובן שכאשר מרב התשומת לב הולכת היום למקומות אחרים, מיהודה ושומרון, אין מישהו שהוא דואג לכך שהחוק הזה יחקק, ואחר כך מתחילים להאשים האם הגבול עם לבנון נעשה כפי שצריך או לא צריך וכן הלאה וכן הלאה, אבל מדינת ישראל עדיין לא הגדירה בכלל את השטחים או את האזורים הימיים שלה בחוק שלה. ספנות הישראלית, אנחנו התכנסנו, לדעתי חלק מכם גם היה בבית הספר לקצינים, לקציני ים באקו לפני 3 שבועות פה בדברים האלה, זה נתונים קצת לגביה, אבל המצב הוא וזה דיבר צדוק שהוא ראש הרשות לספנות ונמלים החדש, סך הכל 4 אוניות שטות היום תחת דגל ישראל, וזה כמות אנשי הצוות שישנה פה בדברים האלה, ואפשר להסתכל על עוד דברים פה שישנן, אבל אני חושב שמה שאנחנו יכולים לראות זה שהמצבת קצינים בצי הסוחר, שלא לדבר על הדירוגים שאין פה בכלל ישראלים, ובסופו של דבר הצוערים, תסתכלו, זה לא מספיק. מה שבסופו של דבר אנחנו יכולים לבוא ולהגיד פה, וזה תחזית שהוא נתן פה צדוק לדברים האלה, שב-2025, אם המצב יימשך, קיימת סבירות גבוהה לאי מתן שירותים לפרקים, לפרק זמן, בחלק מהנמלים, ואם נמשיך במצב 2027, באופן ודאי, אי אפשר יהיה לתת מתן שירותים, בגלל חוסר בנתבים, שזה דבר אחד. אז זה מצטרף לנתונים נוספים שאנחנו מראים פה על פקידה של אוניות שאת נמלי ישראל, מתוך ה-6,200 שפקדו ב-2021, רק 4% הם ישראלית או ישראליות, זאת אומרת או מניפות או בבעלות ישראלית, אילת רק 2% בדברים האלה, נדבר על זה לאחר מכן, וזה לגבי זה. מפה אני רוצה לעבור לנושא נוסף, וזה החשיבות העולה של הים האדום ומפרץ עדן. אם דיברנו על כך שמרכז הכובד הכלכלי עובר למזרח, גם מבחינת מדינת ישראל, אנחנו רואים פה שיש עלייה, ולמעשה היום 25% מהסחר פחות או יותר, הוא מתבצע פה גם ייצוא וגם יבוא בדברים האלה. השיקופית עברה או שנשארנו בשיקופית הקודמת? זה עבר לחוף השייט? לא. אוקיי, אז אני אחזור ל... אנחנו לא ערים לזה, אבל למעשה כל הזמן הים האדום היה מבחינת מדינת ישראל בעייתי, ולדעתי הוא לא נפטר, ולא רק שלא נפטר, אלא המצב הולך ומפריף היום. אז יש פה את האיסור שהטילו עלינו לעבור בתעלת סואץ, וניסו את זה על ידי האוניות השוודיות, האינגה 1 ואינגה 2 בדברים האלה. שתי מלחמות נפתחו בגלל מצרי טיראן,
סגירת מצרי טיראן יכול בנושא הזה, ואנחנו ביקשנו ערבויות בדברים האלה, והערבויות האלה לא עזרו, לא אחרי מלחמת קדש ולא בהמשך. זה, אנחנו מכירים את הדברים האלה בסוף מלחמת שש, לפני מלחמת ששת הימים, ואנחנו עכשיו עדים לזה. אני צריך להגיד משפט לפני זה, בחוזה השלום ממצרים שמנו את הדגש על כך שתהיה מחויבות מצרית, לא משנה מה אמנת הים קובעת, לחופש השיט. היום מה שאנחנו רואים, טיראן עברה לידי הסעודים, הסעודים ביקשו שלא יהיו משקיפים, אנחנו איננו יודעים מה המחויבות של הסעודים בנושא הזה, וחלק מהנושא של חוסר מודעות הוא שאין מישהו שבא וצועק על הדברים האלה, האם באמת אנחנו לא יוצרים פה מוקש נוסף בדבר הזה. באבל מנדב היה ונשאר בעייתי מהבחינה הזאת, המצרים הצליחו לגזור קופון במלחמת יום הכיפורים, אנחנו בעשרה לוקחים עושים יום עיון על מלחמת יום הכיפורים, עוד פעם ברמה האסטרטגית, לא ברמה האופרטיבית, אין ספק שברמה האופרטיבית חיל הים ניצח בצורה מאוד מאוד יפה. אבל ברמה האופרטיבית, א', הרוסים או הסובייטים הספיקו המשיכו להעביר את מה שהם צריכים מבחינת תחמושת וזה, אבל יותר מזה, משחטת זאת מצ'וקמקת, סגרה את המצרים, וכאשר קיסינג'ר בא ודיבר בשני לנובמבר על התנאים שראש ממשלת ישראל מבקשת להפסקת הלחימה, זה היו שניים, החלפת שבויים והפסקת המצור על באבל מנדב, ומדינת ישראל נענתה בזה שהסירה את המצור מעל ארמיה שלוש. זאת אומרת, אני עכשיו לא מנסה לבוא ולהגיד אם זה היה כשל של חיל הים או לא כשל ברמה האסטרטגית, זה נדבר בעשרה לאוקטובר, אבל אין ספק שמבחינה הזאת מצרים הצליחה באמצעות דבר שהוא עדיין מתרחש לעשות את הדברים האלה. ואם אנחנו אומרים שאחד מהמשימות של חיל הים הוא הבטחת חופש שיט, freedom of navigation, אנחנו רואים שבגלל שיקולים שהם אסטרטגיים לא נכונים, האיראנים זיהו את נקודת התורפה שלנו, אנחנו חשבנו שאם נעצור מחליות איראניות שמובילות דלק בסוריה, שזה סך הכל 11% מתוך סך הייצוא של איראן הלא מורשה למדינות, סין לוקחת 5%, נצליח להחזיר את איראן למשא ומתן ולהפסקת תוכנית הגרעינית. האיראנים התחילו לתקוף, אתם רואים, מפברואר 21, מרץ וכן הלאה, 6 פעמים תקפו אוניות שם עם הלטים והכל, ולמעשה מדינת ישראל, הדבר היחידי הנכון שהיא עשתה פה בדבר הזה, היא עברה מיוקום, מהפיקוד האמריקאי באירופה, למה שנקרא סנטקום, פיקוד המרכז שהוא יושב בבחרן, ויכולים עם הצי החמישי לעבוד, אבל הצי החמישי שהוא מאוד נרפה, הוא לא ילך ויעשה בשבילנו את העבודה. זאת אומרת, היום אנחנו אולי מגינים על המים הכלכליים, שר שש, מפני דברים, אבל האיראנים זיהו את נקודת התורפה שלנו, וכל פעם שאנחנו פועלים ועושים להם משהו כואב, הם יודעים לנצל אותה, ואינני חושב שיש היום מענה לחיל הים פה בזאת. הדבר הבא זה להסתכל קצת על הנושא של ההסכמים הקואליציוניים. אז אתם רואים, 28 לדצמבר 22, יש פה את נמל אשדוד, יש פה חוק התשתיות הלאומיות, שדה תעופה משלים, אולי אפילו במקומות אחרים, איכות הסביבה, הגנה על הים, שמורות טבע ימיות, וכן הלאה וכן הלאה, תעשיות מזהמות, כל הנושא של מפרץ חיפה, גנים לאומיים וכן הלאה וכן הלאה, אבל אנחנו לא רואים פה את חוק האזורים הימיים ודברים נוספים שהיו צריכים להיכנס. מפה אני רוצה לעבור לנושא נוסף, והוא הנושא של מה עושים מהרווחים של הגז. המודל הנורווגי הוא מודל מאוד מאוד מפורסם בעולם. נורווגיה יש לה גם נפט וגם גז, ולפני שהיא התחילה לקדוח ולהפיק, היא באה לאזרחים של המדינה, אני מתאר את זה בצורה קצת מטאפורית, אבל היא באה ואמרה, תגידו מה אתם רוצים שאנחנו נעשה עם הרווחים. ואמרו, אנחנו רוצים שיהיה לנו חינוך יותר טוב ובריאות יותר טובה וכן הלאה וכן הלאה וכן הלאה, ובזה אמרו מה עושים עם הרווחים. והיום נורווגיה עומדת במקום מספר אחד ב-OECD מבחינה הזאת של דאגה, מבחינת בריאות, מבחינת חינוך וכל הדברים האלה. אצלנו ידעו שהולכים להיות רווחים בנושא הזה,
ואמרו, כן, אנחנו ניצור קרן לדברים האלו, הקרן לאזרחי ישראל שנוסדה בשנת 2014, וברור שהקרן מתפלט לאט לאט, כי המאגרים רק מספקים את הגז ואת הרווחים. חברות הגז, קודם כל, כל בעיה שהייתה להם, באו והורידו מהרווחים שהיו צריכים לשלם, והעקרונות של ההשקעה בקרן היו שהם עושים פיזור, פיקוד, נכסים בחוץ לארץ, ואופק השקעה של 40-50 שנה. אנחנו יודעים שהיום כבר יש זינוק בתמלוגים, ולמעשה מהמחצית שאנחנו מדברים על 22, כבר עברנו את המיליארד שקל, ועכשיו צריך לראות איך אומרים דוח לאזרחי ישראל, מה עושים עם הקרן הזאת. אני חשבתי שמשהו שהוא קרן עושר בים צריכה לתרום לנושאים שקשורים לים. היום אנחנו את חברות הגז שמביאים לפה, שום עבודה הם לא עושים במדינת ישראל. הם מביאים את הנתונים, הם עושים את הקידוחים, הדבר היחידי, יש שטח הרחוץ שבמספנות ישראל נותנים להם. אז הנה זה דוח השנתי קרן לאזרחי ישראל, שדיברנו איך זה ישקיע, ותסתכלו כבר 2023, מה היו התמלוגים באותה שנה פה בדברים האלה, ובסוף מצפים להגיע לבין, עוד פעם, בשנים שהם 20-30, לסכומים עצומים פה בדברים האלה. אבל עושים הסכם קואליציונים, והוא כולל סעיף שאומר סיעות הקואליציות מתחייבות לתמוך בהצעת חוק שיביא ראש הממשלה לשינוי חוק קרן אזרחי ישראל, כך שניתן יהיה לעשות שימוש בסכומים שהצטברו ולדיור או תחבורה. וסמוטריץ', שהוא למעשה יושב ראש הקרן, הוא אומר, זו השנה הראשונה שאנו זוכים להשתמש ברווחי הקרן, ומתוך אותו מבט ועל פי הוראת החוק, החלטנו שגם שימוש זה יעשה בהשקעה לטובת הדורות הבאים, יושקעו בתשתית חינוך, תנועות נוער, בריאות הנפש וכן הלאה וכן הלאה. אז חוסר מודעות ימית, אתה מפיק רווחים ממשהו שהוא קיים בים, תתחיל להשקיע בנושאים שקשורים לים, בחקר הים התיכון, שישנו מרכז ישראלי היום שהוקם ב-2012 וכולל כמה אוניברסיטאות, תזרים להם כסף, שיתחילו לגלם בעלי מקצוע בגיאולוגיה, בביולוגיה, בטכנולוגיה בדברים האלה, ויש להם את הציוד והוא לא מספיק לדברים האלה, גם יחד עם המכון לחקר ימים ואגמים. ואחת השאלות שאני אומר זה מדוע הקרן לאזרחי ישראל, קרן העושר, לא תממן פיתוחים והבנות בתחום הימי. צריכה לממן ישיבות, שאול. אני יודע, אבל זה חלק מהנושא שאני מנסה להעביר פה במסר הזה, שכנראה עמדתנו, דעותינו, השפעותינו לא מספיקה, כי הנה בא יושב ראש הקרן סמוטריץ' ואומר, אנחנו נשפיע את זה בדברים האלה. אני התרשמתי שהמועצה הלאומית, סליחה, משרד המדע, הטכנולוגיה והחדשנות, שיש לו את מה שנקרא מולמוק, או מועצה הלאומית למו"פ אזרחי, לא משקיע בים. ופרץ לביא, שהוא היה נשיא הטכניון והתמנה ליושב ראש המלמו"פ, אמרתי, למה יש פיתוח הגליל ואין דברים שמתייחסים לפיתוח בים, והים הוא חשוב פה בדברים האלה. ובאמת הוקמה ועדה שקבעה שמסכומים, אבל הם סכומים קטנים, אתם רואים פה את הטופ 5, ובטופ 5 פה מה שיש פה למעלה כתוב The sea as a national resource. זאת אומרת, עכשיו לקחו סכום של 15 מיליון שקל, שזה מעט, והתחילו להשקיע במו"פ אזרחי, במחקרים, בדברים האלה, שאני אפילו בתור פרופסור באוניברסיטה, הגשתי לאחד המחקרים, שהוא קשור לאיים מלאכותיים, על הנושא הזה, ודרך כך ינסו לפתח את כל מה שקשור, הכריזו על חיפה, גם בתור עיר כלכלה כפולה, עיר שצריכה לפתח את כל הנושא של הסטארט-אפ ניישן בתחום הימי, שזה דבר חשוב פה בהיבט הזה. שמורות טבע ימיות, ללא ספק היה כנס מאוד מעניין בחיפה, אחד הדברים ששמחתי זה לראות איך קיבלו בבוז את השרה להגנת הסביבה, ואל תצטטו אותי, אבל התחילו לדבר על איך באמת יוצרים שמורות טבע ימיות, גם בים העמוק ולא, והנה כבר יש תוכנית אב לשמורות טבע באזור הכלכלי, במים הכלכליים, זאת מפה התוכנית. תסתכלו טוב על המפה הזאת של התוכנית, אבל אני עכשיו מציג לכם את המפה הבאה, שהיא מפת אזורי חיפושי הגז הטבעי.
והממשלה עכשיו החליטה לתת לחיפושים נוספים, לדעתי נכון, ומפה עושה את התיאום ומסתכל שבאמת את החיפושים לא עושים באזורים שאתה רוצה שמורות טבע. מפה אני רוצה לעבור לנושא נוסף שהוא למעשה המוקד של חוסר המודעות למרחב הימי, וזה מה אנחנו עושים במקרים של תאונות, תקלות, אסונות במרחב. אז יש את המקרה של הספינה הרעילה שגרמה בסרי לנקה לאסון סביבתי, שאם היו מתארגנים לדבר הזה היה אפשר למנוע אותו. יש פגיעות שיכולות להיות באסדות גז שיכולות להביא גם כן לדברים חמורים מבחינת מה שקורה בחוף. אירועי סייבר שכל הזמן מנסים לפעול על אותם תשתיות גם הם יכולים. ובסופו של דבר ראינו מה קרה באירוע הים, זיהום הים והחופים. מה קרה? לא גילו את זה מראש, יודעים שלוויין אירופאי כן גילה, ומה שבסופו של דבר המסקנות, בואו נוציא תזכיר חוק מוכנות ותגובה לתקריות של זיהום הים. אבל התזכיר הוא לא מטפל בנושא של איך מאתרים דברים כאלה, איך מונעים אותם, איך מפחיתים אולם, הוא רק מטפל בנושא של עכשיו הלך לחוף מכמורת, איך הרשויות המקומיות צריכות לטפל בזה, זאת אומרת להטיל על הרשויות ולא על גורם מרכזי. לדעתי חיל הים שקיבל את הכסף עבור המים הכלכליים וקנה ארבע ספינות צער שש, לדעתי מיותר ויותר ממה שצריך פה בנושא, הוא גם אחראי לנושא הזה, לפחות בבניית התמונה, כי אין לנו קוסט גארד, והשיטור הימי לא יכול לטפל, ואנחנו כנראה נגיע לזה בסוף, כפי שהגיעו לנושא של השריפות, שמטוסי כיבוי העבירו למשרד לביטחון פנים. וחיל הים הוא הגורם שבסופו של דבר צריך לאבד תמונה, ולראות שבאמת השלבים בטיפול, שזה מניעה, גילוי, אכלה, ומי מטפל מה וכל הדברים האלה, הוא צריך לעשות את זה. אז פה יש את השלבים השונים של מה צריך לעשות, מי המניעה, שזה, אתה יכול לבוא ולהגיד, אליי לא מתקרבות מחלויות שאין להן צפנות כפולות. איך אני עושה הפחות, משהו מתקרב בים, אז אני מצמצם את הנזק. איך אני מכין את עצמי וכן הלאה וכן הלאה, לא אשים את הדברים. נושא אחרון שאני ארצה לדבר עליו ולפתוח לשאלות, או אחרי זה אני גם אציג את המרכז שלנו בכמה מילים, זה מה קורה לנו עם מדינת ישראל. אז זאת תמונת לוויין שבה קרה מקסימות לאורך החוף. ואנחנו רואים שב-2050 אנחנו נהיה אחת המדינות הצפופות ביותר באוכלוסייה באזור של בין גדרה לחדרה. ואנחנו באזור הזה צריכים לראות מה אנחנו עושים כדי שנוכל להמשיך לחיות. אז להגיד לאנשים תרדו לנגב, תעלו לגליל, זה לא יפתור את זה, מפני שאנשים הולכים לאיפה שהכלכלה הולכת. ואפילו אתם יכולים לראות את המשרד, משרד ראש הממשלה, המשרד לכלכלה, או המועצה לכלכלה וחברה, באה ואומרת, הנה, אנחנו מתחילים להתמרקד פה בדברים האלה. אין לנו עתודות שטח פה מהבחינה הזאת, ותראו מה קרה בנמל ברות, שזה לא... גם יכול להיות בהחלט במפרץ חיפה בדברים האלה. תסתכלו על המפה פה ותראו מה הדברים המסוכנים שנמצאים במפרץ חיפה, ויש החלטה של ועדת המנכ״לים שאומרת שתוך 10 שנים זה יצא. לאן זה יצא? מי יוציא את זה? איזה תקציבים? זה אין, אבל יש את ההחלטה הזאת שאומרת על הדבר הזה. אנחנו... הרבה מדברים על הנושא של ייבוש שטחי ים, מה שנקרא land reclamation, אין לנו אפשרות לעשות את זה, בקושי מגיע חול מהנילוס, שהוא מספיק אפילו למעגנות שישנם פה בדברים האלה, או לנמלים כמו הנמל המפרץ, אין לנו את האפשרות לעשות את זה כפי שזה נעשה בחוץ לארץ, אבל הטכנולוגיה רצה הרבה יותר מהר, והיום בונים איים לחוטים על פלטפורמות צפות, זאת אומרת, אסדת קריש היא אים לחוטי, או מה שנקרא floating production storage and offloading, עושה את כל מה שצריך מהבחינה הזאת, זה לא האסדה של לוויתן שנמצאת בקרבת החוף, והיא למעשה גם בבחינת חוקי דרך אים לחוטי. ואנחנו רואים שיותר ויותר בעולם היום הולכים לנושא של תשתיות על פלטפורמות, מגה פלטפורמות מהבחינה הזאת,
אז נושא של מתקן של הנזלה, שהוא היום חשוב ביותר, תסתכלו, תראו את הדבר הזה. את הנושא של תחנת כוח מונעת בגז, מבחינה הזאת. הרבה מתקדם בעולם, ויש כבר דגמים שעובדים בנושא הזה, ויוכלו לפנות. אפילו הרוסים, שמפתחים עכשיו את אזור הארקטי, וצריכים שם כוח, בנו תחנת כוח גרעינית, על פלטפורמה, על דוברה, בפטרוגרד, והלכו והעבירו אותה, גררו אותה לאזור הזה. נושאים נוספים שיכולים להיות באיים מלאכותיים, זה נושא של חוות סולריות, שזה גם, זה נושא שעדיין בפיתוח, אבל יכולים לנצל את שטח הים, ופה אתם יכולים לראות את הנושא של חוות דגים, גם כן באיים מלאכותי, כפי שנעשה בנורווגיה, לנושא הזה. מה שאני רוצה, ופה יש בן מחזור שלי גם כן, אם אתם יכולים לראות את הפרויקטים האלה, שבא ואמר, אם ניקח היום מה שנקרא מגה פלוט, גוף של שתי מכליות, ואנחנו נחבר ביניהם, ונקים תשתית שהיא של תחנת כוח, ואם יש תחנת כוח, אז גם את הגז, את ההפקה של גז על ידה, ואם יש את זה על ידה, גם את הנושא של התפלת מי ים, נוכל לשחרר הרבה מאוד תשתיות מהחוף, נוכל להעביר אותם לים, בחלק מהמקרים אפילו זה פתרון אידיאלי, כי אם אתה עושה דיסלינשן, התפלה, המליחות בקרבת החוף מאוד עולה, הרגישות למדוזות, לשמנים, לדלקים, היא מאוד גדולה, מה שלא קיים בים הפתוח. אז עד כאן עוד נושא שאני חושב שמדינת ישראל צריכה לבוא ולהגיד, איך אני באמת לא מסתפקת בהחלטה של המנכ"לים, ומעבירה תשתיות מסוכנות, חיוניות, משחררת מחוף, אלא איך אני עושה את הדבר הזה. מפה לנושא האחרון, ופה אני פותח את זה אחר כך לשאלות, התייחסויות, מדינות בדרך כלל יש להם אסטרטגיה ימית. הם אומרים מה האינטרסים הלאומיים שלהם, מה היעדים, וכן הלאה וכן הלאה, ומגיעים בסוף למה שנקרא Maritime Security Strategy, שזה לא של חיל הים, זה הכולל של הדברים. ומתחת לזה עושים את התכנון המרחב הימי, מה שנקרא Marine Spatial Planning, או בלשון העם, תמ"א, תוכנית מתאר. אז אצלנו התחילו את התוכנית מתאר, אבל בלי תוכנית, בלי אסטרטגיה בנושא הזה. אנחנו רואים שהשטחים שהם לשמורות טבע והשטחים של החיפוש הם אותו דבר. ופחות או יותר אנחנו יודעים שמישהו רוצה לבנות אסטרטגיה ימית, אז הוא צריך להתחשב בזה שיהיה לו תפיסת ביטחון לאומי ויעדים, ויכולת חיזוי ולהבין כמה מבחינת משאבים. דבר נוסף, לחלק את הנטל עם מדינות ידידותיות, לשתף פעולה בין המשרדים, דבר שאצלנו לא קורה, ובמדינות אחרות זה מפליא איך הם מסוגלים לשלב ידיים. ואם מסתכלים על מדינות באירופה, אפשר לראות כל אחד איך היא הוציאה לעצמה, הצרפתי, ההולנדי, הפורטוגזי, הבריטי, איך הציעו לעצמם אסטרטגיה ימית שמטפלת לא בהיבטים הצבאיים, אלא בכל הנושאים האחרים, אז חלק קרא לזה דוגרו, ולנו כמדינת ישראל זה נושא שחסר. ולכן כשב-2016 סיימתי את התפקיד, ואוניברסיטת חיפה לקחה את ההובלה, אני הסכמתי לבוא ולהקים מרכז, מכון, שיעסוק בדברים האלה, ולמעשה זיהינו שיש פער בין החשיבות של הים לבין העיסוק המחקרי. ראינו בתור דבר ראשון את הצורך לגבש מדיניות ואסטרטגיה, להקים מרכז ידע, לראות איך אנחנו מכירים סטודנטים, יוצרים ימי עיון, סימפוזיונים, בכל המדינות זה קיים, זאת אומרת יש סינק טנק, מה זה הסינק טנק? אתם רואים דמות של טנק ואת הדמות של המוח, וקבוצת מומחים שבהם מתרכזים ידע, והם בדרך כלל מייצאים למדינות, מדינות מערביות, כל משרד ממשלתי יש לו כזה מרכז מחקר, אצלנו גם ניסו לעשות את זה, למשל המכון לחקר ימים ואגמים, הוא של משרד האנרגיה, אבל גם לקבוע מדיניות לא רק בדברים האחרים. ופה אוניברסיטת חיפה, מרגע שהיא הקימה את עצמה, והמכון רקנתי וציביליזציות וכן הלאה וכן הלאה, חשבנו שזה המקום הטבעי לעשות את זה, גם יש פה אינטרדיסציפלינריות יפה עם כל מיני גורמים שבאוניברסיטה, וגם כן חיפה עצמה, למרות שהיא פחות זוהרת ממה שהייתה בתקופה שלנו,
בכל אופן היא קשורה לנמל, קשורה לטכניון, יש מספנות ישראל, יש חיל הים, יש הדרכה וכן הלאה וכן הלאה, זה טבעי שזה יקור בה, והגדרנו לעצמנו למעשה את מה אנחנו רוצים להתעסק בהם, שיש פה מהבחינה הזאת סתירה בין נושאים שאנחנו רוצים לעשות. אם אתה שואל באקדמיה, אם לא פרסמת אתה לא שווה, ולכן חוקרים שלנו קודם כל צריכים לפרסם באקדמיה. מצד שני אנחנו גם צריכים להוציא מסמכי מדיניות שבאים ואומרים אנחנו ממליצים כך, כך או אחרת, ויש התנגשות בין השניים. והנושא השלישי הוא הנושא של עידוד השיח הציבורי, שזה למעשה חלק מזה שאני בא ואומר אני מעוניין להופיע בפני כל מישהו שמבקש, כדי שידברו על הנושאים הימיים, וגם בתקשורת, בתפקיד האחרון שלי בוועדה לאנרגיה אטומית, אז לימדו אותי שאף אחד לא יצטער על רעיון שהוא לא נתן, ופה כל מי שרוצה ושואל ואומר אתה מוכן להתראיין, אני עושה את הדבר הזה. ולכן מה שאנחנו רואים, קודם כל מדינת ישראל צריכה לגבש לעצמה מדיניות ואסטרטגיה שתתייחס לכל המרחב הזה. אין אסטרטגיה, ולכן שאתם רואים איך חיל הים לשנה בין לילה את האפיון ספינת צער 6 מ-900 או 1,000 טון לכזה לבין זה, זה מראה על זה שאומרים לחיל הים, אתה יודע מה, קח את הכסף, תעשה מה שאתה רוצה. כשמישהו מסתכל על זה שהביאו את מתקן ההפקה של לוויתן מ-120 קילומטר, שזה היה צידוק לבניית הספינות, ל-11 קילומטר ביום אחד מבלי שמישהו יבוא ויעשה, זה מראה שאין מישהו שמסתכל על זה בראייה, שראייה כוללת. ולכן אנחנו עם הצניעות אמרנו לא נכתוב אסטרטגיה, אבל ננסה לכתוב מודל ומתודולוגיה איך ברגע הוא יעשה את הדבר. וזה למעשה השקף האחרון, אני הבטחתי לעמוד ב-45 דקות, שאני אעביר, וכל הזמן עכשיו פנוי לשאלות שלו. תודה רבה שאול. טוב, אנחנו עובדים בשיטה של שאלות על ידי הרמת יד, אני רואה שמיכאל גולדן הרים כבר את היד, ואחריו דוד גל, אז מיכאל. יוסי, אם אתה יכול בבקשה סטופ שירינג. סטופ שירינג זה שאול, תעשה סטופ שירינג בבקשה, יופי. אוקיי, יש די הרבה שאלות. שואלים. שאלות, כן. תודה רבה על ההרצאה, מאוד מעניין, ו... כל כך הרבה נושאים שקשה לשאול על כל דבר איזושהי שאלה או הערה. למעשה תיארת את הקריירה המקצועית שלי, אני מהנדס אוניות או מהנדס ים, כל זה. יש לי כמה הערות קטנות, סין בונה וגם הודו, the new segways. אלטרנטיבה למעבר אוניות חולות מסין דרך אפשר לקרוא לזה מסיעות ברזל, כי זה דרך מסיעות ברזל ועולה ברכבת. לא התייחסת בהרחבה לאופשור אנרגי, רק אמרת על הפאנלים הסולאריים, אבל יש כמובן אופשור ווינד ועוד מקורות אחרים של אנרגיה שהיא אנרגיה ירוקה, נגיד ככה. אירופה מקדישה הרבה לא תשומת לב לסייבר סקיוריטי, זה מופיע כמעט בכל תוכנית, בכל נושא בתוכנית המחקר האירופאית. בעיות של צוות זה טיפיקלי גם במערב אירופה. יש הרבה מאוד, מחקר אירופאי בתחומים שמנית, כולל אסטרטגיה, נושאים אחרים, עדיין בסייבר סקיוריטי, ובתוך אחד אלה שהשתתף בפיתוח מחקר הימית בהורייזון יורופ, אני הייתי אומר, אוניברסיטת חיפה, תשתתפו, זה הכל. תודה. שאול, אני מציע שקודם נשאל את השאלות ואתה אחר כך תיתן את התשובות, אם אתה יכול לרשום את השאלות. דוד גל. אוקיי, אני בלי מיוט. לא, שאלה לגבי השקף האחרון. מי משחק שח שם?
אם אין אף אחד, אני מוכן להתנדב. לא, ברצינות, אני חושב שגם האספקט של רפואה והים צריך להיכנס לתוך הקונטקסט הזה, אם בקטע של רפואה צלילה, ואם בקטע של תועלת מהים לרפואה וכך הלאה. זהו, יוסי שניר. אוקיי, שתי שאלות, שאול. אחת לא שאלה, אלא יותר איזושהי הערה. אני חושב שלפני שאנחנו מתחילים לעשות אסטרטגיות, אנחנו צריכים לעשות אסטרטגיה אחת גדולה. איך אנחנו מטמיעים, מפנימים, מחדירים את הנושא הזה במדינת ישראל? אז אנחנו אולי דיברנו על זה כבר פעם, אבל קודם כל הנושא הפוליטי, שהוא בכלל חסר בכל המערכת הזאת, ואני מתכוון לנושא הפוליטי, לעשות לובי בכנסת של חברי כנסת, שרים, חברי כנסת, שמודעים לנושא, תומכים בנושא ודוחפים את הנושא הזה קדימה. אני עד היום לא ראיתי שום ניסיון לאיזשהו לובי פוליטי בנושא הזה, וזה מאוד חסר, ואתה יודע שבמדינת ישראל אין לך לובי פוליטי או פוליטיקה בצד, אז יש בעיה עם כל הנושא הזה. זה דבר ראשון. דבר שני, אני יודע שדלית זילבר, עסקה בתכנון, הייתה מעורבת בתכנון המרחב הימי של במדינת ישראל. מה קורה עם הנושא הזה? אני קראתי את כל את החוברת השמנה שהיא פרסמה, ויש שם די הרבה דברים שמשתלבים מאוד במה שאתה אומר, ואני חושב שזו התחלה טובה בכלל לביצוע של עבודה. אז תגיד לי, איך מתקדמים מכאן? תשמע, יש לנו היום הרבה כוחות במדינה שמישהו צריך לקחת ולהרים את זה מבחינת פרסום. אנחנו בוגרי קציני ים, למשל, בית הספר משולבים היום בכל מיני מערכות במדינת ישראל, או היינו פעם משולבים, אנחנו כבר חיפיארים. אבל יש עכשיו עדיין אנשים צעירים ואנשים שמשולבים בכל הנושא המרחב הימי. צריך לעשות מאגר אולי, מאגר מוחות או מאגר מומחים או מאגר משפיענים. אני לא יודע, צריך לנצל את הדברים האלה במדינה. כי בלי זה לא יזו שום דבר. אנחנו יכולים ליצוק מהיום עד מחר מחקרים וזה וזה וזה. אבל בלי הקידום הזה לא יזו שום דבר. זהו, תודה. לי יש שתי שאלות. אחת, תמיד כשיש איזשהו נושא ויש הרבה בעיות, הייתי מבקש ממך, אם אתה יכול לפרט, מה שלושת הבעיות העיקריות שלפי דעתך מדינת ישראל צריכה לעשות כדי להקטין את העיוורון הימי, או העיוורון בזירה הימית. זו שאלה אחת. שאלה שנייה, אנחנו נחשפנו לפני שנה, שנתיים, בנושא הזה של ההסכם עם הלבנונים. מה לדעתך, האם זה הסכם טוב, הסכם לא טוב? כי יש דעות לכאן ולכאן. הוא התראיין די הרבה בנושא. אני לא שמעתי, אז אולי בטח גם האחרים לא שמעו. בסדר, אני אנסה לבוא ולענות. זאת אומרת, מה שעלה פה זה נושא של יצירת מסדרונות יבשתיים. רגע, יש עוד שני שואלים, סליחה. יש את טורבו ואת קוזמה. יש לי שאלה אולי לא ישירה לנושא הרצאתך, אבל קשורה לים. יש התעצמות עצומה של הציר המצרי. מה קורה פה? האם זה מכוון נגדנו? האם לא לקחת את זה בחשבון בכל התכנונים? אמנם זה יכול להיות שזה קשור ישירות לחיל הים, אבל אני קורא ונבהל כל פעם ממה שהם מייצרים, ממה שהם קונים, ממה שהם מאיימים. תודה. טורבו. שאול, אז אני מצטרף לאנשים שמודים לך. הצרה היא שהמכלול הימי בכלל, וכשאתה בא להתייחס אליו בקונטנט של מדינת ישראל, הוא מתחיל להיות בעיה, כי הוא כל כך רבת פנים וממדים, שקשה לתפוס אותו בקצה אחד.
ציבור כללי, כמו שאנשים שהזינו להרצאה שלך, יש בו איזושהי הבנה ונטייה. לאחרונה, מייקל דאר דווקא שלח לפחות לי, ואני מקווה שעוד קראו, מצגת של רספן, רספן החדש. כן? אני בטוח שראית אותה. ואני, מה אמרת? שאול, אמרת משהו? אמרתי שהוא הציג את זה בבית הספר באקו, שהתכנסנו שם לפני 3 שבועות. זה היה קצת יותר 3 שבועות, אבל זה בסדר. זה מקום טוב להתכנס. עכשיו, מה ששמתי לב, במדינת ישראל, בשביל להפעיל מכלולים ימיים, החל מכלי שיט, ארגונים תעשייתיים, וכל מה שקשור בים, כל הדברים האלה ביחד מצריכים כוח אדם שאין, וכוח אדם אמיתי, מפקחים ימיים למשל, שאני לא כל כך הייתי ער להם, כי בסך הכל אני לא כל כך בא מתסחר, אבל מפקחים ימיים שחלק מהחברים שלנו פה היו, ואנשים שעומדים עם המון שנים, אבל מצד שני עם לשון בחוץ, וחוסר יכולת להביא לידי ביטוי את הניסיון המצטבר. כמות ערבי חובלים במדינת ישראל נמסר פעם באיזשהו הרצאה מהסוג הזה, שהיינו בזמנו ברבי חובלים, אחד הלאומים הכי, בוא נגיד, שכמות רבי החובלים שהייתה בהם לאנשים בגיל צעיר, הייתה יוצאת מן הכלל. זה אולי מילה, זה לא מדעי וזה לא כלום, אבל זה מראה את החוסר ואת הוואקום הגדול הזה, שאי אפשר אולי לקרוא לו וואקום בים, שבו אנחנו עומדים עם מדינה, עם פוטנציאל גדול, והבעיה העיקרית היא שאנחנו לא מגייסים, לא מסוגלים לגייס. עכשיו, עם אווירת, סליחה שאני אומר, האווירה הכאוטית היום שמסתרת ברחוב הישראלי, אנחנו פה נמצאים באיזשהו מקום, והשאלה שלי, בנוסף לזה שאומר לך תודה רבה, עד כמה אתה חושב שהמרכז שלכם, שהוא מרכז רציני, ואיך אומרים, ושתמשיכו, עד כמה אתם מסוגלים לעורר את תשומת הלב הלאומית שלנו לזה שיש לנו יכולת ימית, ואני לא מדבר על חיל ים. והיכולת הזו יכולה לתרום, צריכה לתרום, כי היא חלק מהמרכיבים של העוצמה הימית הכללית. אז אני לא באתי להרצות, אני באתי לשמוע את דעתך בנושא, ותודה רבה שאול. אז אני אגיד, קודם כל... אם אין עוד שאלות, שאול, אתה מוזמן לענות. אז קודם כל אני אגיד שאני אופטימי בדבר הזה, מפני שאני חושב שאפשר לומר שיש הישגים כאשר רצינו, אם כי סך הכל הנושאים שהצגתי מחייבים הרבה יותר. אני אתן אפילו בלי להגיד את דעתי, אני חושב שחיל הים מדינת ישראל, כי כשאני מדבר על נושא צוללות זה לא חיל הים, זה מדינת ישראל, הצליחה לעשות מהפך בדברים שהיו בוא נגיד בגורמים אחרים שלא רצו, ואני חושב שחיל הים הצליח, או מערכת הביטחון הבינה שהיא צריכה את הנושא הזה, וההשקעות שלי בנושא הזה היו עצומות. אני יכול לבוא ולהגיד גם כן שהנושא שאני מסתייג ממנו על הצורה שהוא מומש, אבל ההבנה של הממשלה שצריך להגן על המים הכלכליים, והתקציב הענק שהוקצה פה, שהיה אפשר לעשות את זה בדברים אחרים, הוא גם כן משמש הוכחה לזה שאפשר להגיע ולשכנע דרגים מדיניים, אם אתה עובד נכון ועובד בצורה טובה בדברים האלה. אני אומר דבר ואני אחר כך אומר היפוכו. אני חושב שצריך שתהיה מדיניות, ואני חושב שהמדיניות צריכה להיות מתורגמת לאסטרטגיה בדיוק כפי שאני אמרתי, אבל זה נוגע לדלית זילברג, אבל לא נורא,
אם לפעמים הולכים מלמטה. אני אתן דוגמה. בתפקידי האחרון הייתי ראש הוועדה לאנרגיה אטומית, וכל שבועיים היה לי ביום חמישי פגישת עבודה עם ראש הממשלה. אבל מה? הפגישה הזאת הייתה אחרי ראש השב"כ ואחרי ראש המוסד, תמיד הייתי נכנס בדפיציט של שעתיים, כי הם יותר מעניינים ממני, וראש הממשלה היה אומר לי, לא משנה מי זה היה, הוא היה אומר, אנחנו בפיגור של שעתיים, יש לך רבע שעה, כי אנחנו צריכים לסיים בזמן. ואז מה שהייתי בא ואומר לו, בסדר, אני לא רוצה להציג לך את כל המצגות שהגעתי, אני רק רוצה להציג לך את ההחלטות. אם אתה מאשר לי את ההחלטות, בסדר. הייתי עובר איתו על ההחלטות הנדרשות פה בדברים האלה, מקבל את מה שאני רוצה, יוצא, ועושה את מה שצריך. זאת אומרת, מה שאני רוצה לומר, עבדות זילברג בנושא של מרין ספשייל פלנינג בלי אסטרטגיה ומדינות, היא טובה, אבל היא צריכה להגיע לידי זה שבסוף אתה בעל מקבל ההחלטות ואומר לו, עכשיו יש לי דילמה, אני מבקשת שתחליט בין א' לבין ב'. ידידי דודו בן בשט חושב שצריך להיות פה שר הימייה, מהיכרותי את התהליכים של מה שקורה במדינת ישראל, אתה יכול לקרוא לו שר הימייה, אתה יכול לקרוא אחר, אם ראש הממשלה לא חפץ בעיקרו, הוא אפילו לא יקבל אותו. אבל גורמי מקצוע יכולים לעלות למעלה, ולהגיד, הנה, יש לי עכשיו דילמה, תגיד לי, האם עושים פה את חיפושי הגז, או מכריזים על שמורה, רק צריך לך שתי דקות בדברים האלה. ולכן, אני חושב שלמרות מה שאני הצגתי, של מודל שהוא בא ואומר, מדיניות, אסטרטגיה, והולך כלפי מטה, טוב הם עשו שהם התחילו עם המרין ספשייל פלנינג, השגיאה, אבל שישנה, שיש המון קונפליקטים פנימיים בתוך זה, שהם לא עלו כלפי מעלה לקבל את ההחלטה. כי גם אתה יכול לבנות מדיניות ואסטרטגיה מלמטה בדברים. אז זה התייחסות לדבר הזה. בצדק, דוד גם מה שדיבר על נושאים נוספים מהים, בהחלט, יש רפואה מהים, כל מיני, זה גם מפותח בחיפה, גם מפותח במקורת, גם מפותח במקומות אחרים, יש פוטנציאל מאוד גדול לדברים האלה. נושא של אנרגיה, לא ציינתי את הכל ובצדק, אני לא חושב שטורבינות רוח הם אצלנו הפתרון, כי הבעיה שלנו שמדף היבשת נופל, אבל נושא של למשל גלי ים, כמקור אנרגיה, אני יודע שיש היום כבר על סף המדגימים הנדסיים בדברים האלה, וגם הנושא של חוות סולר. מסדרונות יבשתיים, זה נושא שהולך ומנסה כל הזמן לפתור אותו ולעשות אותו, אם כי הוא נתקל בבעיות חמורות. אחד, העלות בים תמיד תהיה יותר זולה מאשר עלות יבשתית. דבר שני, לצערנו, ברוב המסדרונות, איכן שהם עובדים, יש בעיות של אזורים מסוכנים וכל מיני דברים כאלה, לא שאין פיראטים בים, אבל זה פחות מהבחינה הזאת. וגם פתרונות, כפי שלא הצבעת עליהם, אבל למשל תעלת קרא שהייתה צריכה לעבור באמצע תאילנד ולקצר את הנתיב, לא לעבור דרך מצרי מלאקה, לא מבוצעת, קנה לנושא של המחליפה לתעלת... מה? מחליפה לתעלת פנמה. אז ככה שמסדרונות יבשתיים, כן, הסינים מנסים לעשות את הדברים האלה, היו גם ניסיונות לעשות מהמפרץ הפרסי לכיוון רוסיה ומאיראן לרוסיה, לדעתי תמיד הנושא הימי יהיה הרבה יותר זול ונוח מהבחינה הזאת, אני לא מתעלם מהדבר הזה. הנושא של חיפה כעיר כלכלה כחולה, לדעתי זה מהלך יפה שעשו עכשיו, משרד ראש הממשלה מנסה לקדם את הדבר הזה, התחילו סטארט-אפים שם, הם עושים כבר בחמישה לחודש איזשהו דיון שם, ופה השאלה באמת אם מעבר לתקציבים הנמוכים, ישקיעו בזה, וזה סטארט-אפים בכל הדברים. ואחד הדברים שגם כן עולים פה, זה האם לעשות שדות ניסוי, כי כל סטארט-אפ כזה בנושא הימי, צריך בסוף שדה ניסוי ימי, בטא סייט כזה, והצטרכו גם לחשוב על הנושא הזה. אני יודע שמנהל התכנון קבע אחד באזור של הגליל המערבי, ואחד בחדרה, כי כל סטארט-אפיסט בסוף ירצה בטא סייט שהוא יוכל לעשות את ה... את הדברים האלה. נושא הגבול עם לבנון, תראו, יש נושא של דובי לא לא, ומדינת ישראל הרבה פעמים נגד כמו דובי לא לא, ואפילו לא מכירה את הזכויות שלה בנושא הזה. לשים שורה תחתונה, לדעתי, ההסדר שהושג הוא הסדר טוב.
טוב מאוד אפילו מהבחינה הזאת ביחס לאלטרנטיבה. עכשיו, שטייניץ בא ואומר, אנחנו סרטטנו קו 3-1-0. יופי, אז אתה סרטטת, אז מה? זה לא אומר שאלבנוני לא סרטט קו ב-2-9-0. ועל זה שטח המחלוקת, ועכשיו יש בוררות. עכשיו, בתור מרכז שנמצא באוניברסיטה, יש לנו את הלוקסוס לעשות מה שנקרא בשם טרק 2. הטורקים מזמינים אותנו לסימפוזיון, ואנחנו שומעים מה הלבנונים אומרים. מי שחושב שהלבנונים לא הפעילו פה מכון או קרונגרפי בריטי שעשה להם את העבודה וגיבש פה את העמדה שלהם בצורה יפה, אז מתייחס לזה בצורה של בוא נחתים, אם הוא אז שיסרפו פה. אלא מה? זה הערה. למה? מאיפה התחילה המתיחות? ברגע והתייצבה שם אסדת קריש, זה עוד שם אצבע בעין, ומפה התחילה הידרדרות בנושא. עכשיו, מי אמר שאסדת קריש צריכה להיות שם? אסדת קריש הייתה יכולה להיות 50-60 קילומטר דרומה, ופותר לך את הבעיות. זאת אומרת, אף אחד לא הלך ועשה עבודה שנדחה את המקום האופטימלי של האסדות הפקה, אלא קודם כל רץ וקנה ב-470 מיליון יורו ספינות. לכן, אם אתה בא ואתה ממקם גם כן ונותן הגנה מתאימה, אז יכול להיות שאתה גם פותר חלק מהמתיחות. אבל ההסדר שנעשה לדעתי הוא הסדר טוב, העמדות של הלבנונים היו עמדות די מוצקות בדברים האלה, הקו מצופים שאנחנו סימנו אותו, זו יוזמה של מפקד בק, יוזמה ברוכה, שכאשר צהל נסוג בשנת 2000, הוא אמר, אף אחד לא אומר לי מה לעשות, אז אני שם מצופים, בעובדה שהם כרגע נשארו מבחינתנו במקום כפי שהם. ואיך אומרים, אם כל הגיבורים שאמרו שזה הסדר רע, לא ביטלו את זה, אז נראה, אני חושב שעכשיו הולך בפרק ב' של הנושא, להיות באזור עזה עם הגז המרין, וטוב שנעשה את זה גם שם. לנושא של מה שסניר אלא, ואני מסכים, אין לנו לובי בהיבט הימי, וזה קצת מחזר. אבל פה זה בדיוק התפקיד שלנו לנושא הזה. ולהערה שזאת האחרונה לנושא של כוח אדם ימי, תראו, אני חושב שאנחנו גם שבועים בקונספציות של עצמנו. אי אפשר יהיה לחזיר את צי הסוחר לתקופה שהחבר'ה שלנו היו רבי חובלים וצ'יף אינג'ינרים שם. הנוער השתנה, היום מי שמתניע את הטרקטורים במושבים ב-5:30 בבוקר זה התאילנדים, לא יהיו לנו דירוגים, ולכן צריך לנסות לעשות פתרון, שבוא ויהיה יותר יצירתי בדברים האלה. כי אם אנחנו נדבק לנושא הזה שצריכים ללכת ולהפליג ולעשות וכן הלאה וכן הלאה, נשאר בתוך מין מעגל סגור של עצמנו. זאת אומרת, צריך ללכת לפתרון יצירתי, ומדינות בעולם לא סתם מתמודדות עם הדברים האלה, כי גם להם קיימת את אותה בעיה מבחינה הזאת. הן הולכות לאוטונומיה של אוניות. אז זה נושא נוסף, דרך אגב, שאנחנו הולכים, האוטונומיה, דרך אגב, לא תעבור כל כך בקלות, והיא לא תעבור בגלל זה, לא בגלל הטכנולוגיה, הטכנולוגיה ישנה, כבר יש אוניות שעובדות בנורווגיה, היא תעבוד בגלל זה שיש בין 2-3 מיליון ימאים ששייכים להודו, לפיליפינים ולמקומות האלה, וזה מקור הפרנסה העיקרי, והם יעשו את המוות ל-IMO, ל-International Maritime Organization, בזה שלא ייתנו לעבור. אז אני לא בא ואומר, אני חושב שהטכנולוגיה פה צריך ללכת לקראת הדבר הזה, אבל הרבה פעמים ברגולציה נכנסים שיקולים שהם לא אותם שיקולים. נכון, ועוד נושא לנושא של לאו דווקא אוטונומיה, לאוטומטיזציה, גם היום אתה משתחרר מכמות מאוד גדולה של אנשים שמאיישים. האוטונומית זה לא אומר שאין עליה בני אדם, יכולים להיות עליה ולעשות בדברים דומים. אבל אנחנו מדברים על אנשים שעברו הכשרה ימית וקיבלו עוד, יש היום בעיה מאוד גדולה מטעם אירופה לגבי הצוות במזרח הרחוק, שהעברה שלהם היא לא מספקת בצורה בטוחה בפרק הימי של היום, לא בצפון אירופה. אני חושב שעניתי על הכל ממה שנשאלתי, אני לא חושב שכל התשובות עונות על מה שצריך. שאלת אותי, יוסי, בסוף מה 3 או 4 המלצות העיקריות? אנחנו, כשפרסמים את הדוח הערכת המצב השנתי שלנו, ומסיים ב9 המלצות, אני אקח מהם את העיקריות שאני חושב. קודם כל, שתהיה מדיניות
לנושא של המרחב הימי. מדיניות זה בא ואומר שיהיה לנו חוק של האזורים הימיים ושנקבע את כל הדברים האלה. אז מדיניות למרחב הימי. הדבר השני זה שאנחנו צריכים להגדיר לעצמנו את הנושא של חופש השייט של ישראל, איך אנחנו ממשים אותו באזור שהוא מאוד בעייתי, מפרץ עדן וכל זה, מה שזה קשור. הדבר השלישי זה הנושא של הכשרת קאדר, שלדעתי הוא לא רק בבית ספר ימי, הוא קאדר באוניברסיטה, קאדר בטכניון, קאדר במקומות אחרים, שיוכל באמת להיכנס ולתת את התשתית, לא שחברה כזאת כמו שברון או נובל אנרג'י מביאה את הכל איתה, קאדר שיודע להתמודד עם כל הנושאים האלה. המלצה נוספת היא להיכנס באמת עם המועצה הלאומית לפיתוח, הגדירה את הנושא של הים כמשאב לאומי, להתחיל עכשיו בחיפה כעיר של כלכלה כחולה עם מרכזי סטארט-אפ, להתחיל לפעול בטכנולוגיות. מדינת ישראל לא מייצרת אוטו אחד, אבל המרכיבים שישנם מבחינת הטכנולוגיה במכוניות, המון מגיעים ממדינת ישראל, כך שגם אם מדינת ישראל לא יהיו לה מספנות גדולות וכל זה, חיפה אם תיכנס לנושא הזה, תשתף את המרכזים האקדמיים, תביא סטארט-אפים לנושא הזה, זה ללא ספק יקדם את הדברים. אז מתוך התשע המלצות אני מניתי פה ארבע שאני חושב שהן בעיקריות ויכולות לסכם. טובו, אתה גם רוצה לשאול? כן, רציתי משהו, אבל זה, בוא נגיד, טיפה חריג. יש לנו אחת הבעיות הרציניות במדינת ישראל, וזה קשור לבני אדם, סליחה. יש לנו את הציבור שאנחנו קוראים לו דתי, החרדי, כל האנשים שיש מהם מגבלות לפעול בשוק החופשי או במקצועות חופשיים, או במקצוע שיביא להם גם את היכולת לחיות את דרך החיים שלהם, ודברים דומים. אף אחד לא שמעתי אותו מנסה לפחות לדבר, ויכול להיות שזה לא במקום. למה שלא נכניס, כמו שמכניסים נחל חרדי ונוער חרדי שמכניסים אותו למקצועות שהם לא אופיינים להם, אבל מאפשרים להם דרך חיים ששם יכולים להתבטא. אז נכון, לעשות אונייה כשרה זה כנראה יותר קשה מהרבה דברים אחרים, אבל אני רק מסמן כיוון. רציתי לדבר על העניין הזה עם אחד השרים במדינת ישראל, שאנחנו באיזשהו היכרות אישית, אבל האמת יגיד לכם, לא היה לי אומץ האזרחי אפילו להזכיר את זה. תודה. תודה רבה עבור הרצאה מעניינת. תודה. תודה שאול. אין דבר. אוקיי חברים, אז שיהיה סופה שניים. תודה רבה שאול, היה מאוד נעים. תודה. ביי, טוב. תודה.